מה קורה חברים? כאן וואי פרק שלישי של מיינקראפט חברים, אנחנו קולטים 3 פרקים ולא טוב חברים, מה שהולך יותר בפרק של היום הולכים לחפש, היום הולכים לווילינג' הולכים היום לווילינג' היום אנחנו, הפרק של היום זה עוד פוגשים. בואו תראו מה השגתי בפרק הקודם. השגתי בלאפיס, רדסטון, אני לא מרגיש טוב. אז ככה חברים, קצתי כמה כאלה. רגע, טלפון תקוע. יש פה הרבה דברים בטבע. אני צריך שתדריג במיינקראפט כמה שיותר מהר. יש פה וילינג' אחד שלום מה איתך? יש פה על אז רק כזה אתם יודעים לשנתם ביחד, אתה יודע. זה חזר טוב חברים, זאת איתך אותי הפריע לי באמצע הפרק. טפלו יש פה שוס אני בואו לא לעבוד וואי וואי, אני קומדת את כל זה. רגע, אתה לצור איזה רוכב כזה לסוס, איפה הוא? ויש לי פה איירון אחד. האם אני לא לוקח את כל האיירונים? אז ככה בואו נשים לו מזה. רגע, צריך לא לדחוף, שמעת? סוסי טוב חברים, יש דברים חוצפה. יופי
איזה גבר, אתה אחלה גבר, סושי. וואלה, אחלה גבר, שידרקתי אותך. סוף סוף. טוב חברים, על הפרק, אנחנו נביא היום את סושי למסע על תרנגולות. זה הולך להיות הפרק הבא. יש פרק בטעות. נורא. אוקיי. לא צריך פיקאקס. מה שאנחנו צריכים לפרק של היום, הפרק השלישי, אנחנו צריכים בוא נכין כמה אוכל שיהיה לנו מיטה שבכל זאת יש שם לא תאריך. אז היום הבאתי ויש לי תגי שמות, אבל לפני שאנחנו הולכים למסע. איפה סוסי? חבר'ה, תגידו שהוא נעלם. אוקיי, אני אחזור לכם. טוב חבר'ה, אז רציתי להציג את השמות של הכלבים. אז חברים, קודם כל זה הולך לעידן הבא, ועכשיו לים הקטנה, אחרי זה הולך ליונית. סוסי, לא הבנתי, למה אתה הולך לאיבוד? פעם הולך לאיבוד החוצפה. נו, יופי, יורדתי. לא ללכת לאיבוד, סוסי. בוא לפה, בוא לפה. היום אתה קשור פה. סתם נראה לך, אני היום לקח אותך למסע לפני זה. אז אנחנו מגיע לילה, צריך לישון, נחזור לכם. בוקר טוב במיינקראפט. אז איתי ניקח היום למסע הוא איפה החבל? סוסי, יאללה סוסי, בואו נבדוק עלינו שיש דברים. שכחתי, לא ללכת סתם לאיבוד, נשאר פה. אז אנחנו צריכים אירון, אני לא צריך. טוב, ככה. אז הנה עכשיו נעשה את זה. ראיתם?
מקסימום אני רוצה להשתדרג במיינקראפט, אהבתי לעלות רמה כאילו לרמה מטורפת, רמה פסיכית. יאללה, לא איפה סוסי, יאללה, הנה, יאללה סוסי, יוצאים למסע. טוב, נראה איך סוסי, נראה איך זה הולך עם סוסי. בושי. אוקיי. אוקיי, אי אפשר מגישה על זה. אוקיי, יש פה פרות, נעשה את זה. אז תחליטו מה אתם רוצים שאני אעשה בפרק הבא. אז אני הבאתי את הסוסי למסע. אם אתם רוצים על הדרך נמצא דברים, שמה יש שם מיטות. אומייגאד, לא! סוסי, אתה בסדר? אוי אוי אוי, שעה לא כך להביא אותו. נחזור לכם. חזרתי לכם. יאללה, בוא נמשיך את המסע. סושי שלנו. לא אכפת לי מהדעות, אני אבין את הסרטון. יאללה, בואו נמשיך. יאללה חברים. לא, יש לכם 3 שניות להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולשים לייק ולכתוב בתגובות. אוקיי, נקבור את המסע. רגע, אני לא זוכר פה הווילג' נראה לי. אני לא ממש זוכר כזה בעל פה איפה זה נמצא, והנה לא פה. לשם יכול להיות. על הדרך אנחנו נמצא איזה דברים, משהו. טוב, וזה נפסוס לי. שמה זה חזר הביתה. הסוף שלי מסכן, יאללה בוא נמשיך. מה רע סוסי? יאללה בוא. במקסימום כמו ניסיתי לחפש, אבל לא יודע, אני לא כזה יודע בעל פה איפה זה נמצא, אני לא זוכר. פה, בוא'נה, יש פה עצי דובדבן, זה גם טוב על הפרק. פאק, לא הבאתי גדר, אוקיי, לא נורא, מה זה אחר זה? תשאר פה שנייה. אני אומר לכם שהווילג' לא נמצא פה, זה נמצא נראה רחוק.
לא... שאיפה שירתי אתמול. קצת גונב לכם מזה. כי יהיה לי, כי אני צריך שני, אין לי מספיק כסף. אומייגאד, אני צריך להיות גרוע. מקסום מגניב. איפה היית? הנה אתה, יאללה בוא. הנה שם אני זוכר, זה מקום. יש פה מספל. וואלה, אני יוצא מסעות. אוקיי. לא נמצא פה וילן. טוב, זה לא הדרך הזאתי. אבל צריך למצוא בדרך אחרת. צריך לשדרג את סוסי. סושי שלי לדיימון. אבל דווקא אנחנו מחפשים. כי זה יכול להיות שם נראה לי. זה שם נראה לי. נחזור אחי. טוב, מצאתי שם וילג'. מצאתי שם וילג' מטורף. חבר'ה. מקסימום בפרק הזה מצאתי כמה וילג' מטורף. יואו, נו. עכשיו שוב פעם, דרך אביא אותי. יואו, שוב פעם הוא בורח. הוא בורח, אבל פשוט הולך לאיבוד. בודה סוסי, אז יהיה. טוב, נשים אותך פה שוב. איפה חיבל ים? קשרנו אותו פה. מה זה? בוא ניקח איזה ארון. בוא נעשה את זה. 4 אופסיביה. מה שלא צריך לשים תוך זה. גם את הדבר הזה. סוף. בוא נשאר תשדל כבר. הלו, אני רוצה כמה חבר'ה. חבר'ה, לא הבנתי, אני צריך כמה כי אני רוצה להיות עשיר.
כל תפוחי האדמה הזה שלי, אני מה אפילו לא לגמור. אומייגאד, יש שם עוד בית. זה רעיון מעולה. רגע. הנה שוב סוסי שם נשאר מסכן. איך תפוח אדמה מורל? מי אוהב את הזין הזה? סליחה שקלתי, אני מצטער, אני לא אקל בחיים שלי, לא אקל סדרת מיינקראפט. זה כולה לוקח את זה עד 20 פרקים במיינקראפט. בואנה, אתה מחייב אותי יותר? תגיד לי, זה כולה 20 פרקים. סליחה. לא, בטח, לא התכוונתי. אוקיי, גנבתי לך הכל. קח 3. בבקשה. כל הרמוש. אני שונא את זה. גנבתי את כל הרמוש. אם אתם רוצים שאני עוד פעם ילך הכפר הזה, אז תרשמו לערוץ, להפעיל את הפעמון ולחוץ עוד כאן לינק בתיאור. אני אשלח לכם את הלינק. אומייגאד. אוקיי, גנבתי לכם. חבר'ה, אתם גזענים. אתם וילג'רים גזענים. הלו. אני רוצה לקחת מכם קצת. לקחת לכם קצת מזה. וזה. יא גזענים. וזה וילג'רים. אתם לא יכולים להיות וילג'רים. סליחה צופים. סליחה. הלו, אני גונב לכם. גם את זה גנבתי, אין מה לעשות. גזענים. טוב, אני הרבה דברים, אז חבר'ה. יש לכם 3 שניות להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולכתוב כאן לינק, לעשות שיתוף פאק יו. אומייגאד, אולי גם בזה ניקח בשביל הפינה הזאת, אין מה לעשות. גנבתי לכם קצת, אז גנבתם לכם קצת, גם את זה גנבתי לכם. גזענים, זה רעיון מעולה. בואו ניקח וואי. לא, אתה גנב. לא, אתה גנב. עכשיו אנחנו צריכים ארון גולם, יופי. זה בעיה. נראה אותך נגבי, נראה אותך. אוקיי, בוא נמשיך. נראה אותך נגבי, ארון גולם. זה פשוט מעצבן. אוקיי, זה רעיון מעולה. יש פה מיטות כמו בבית מלון. נראה. על פל תפוחים, ברד לחם. אוקיי,
המשך מהטיסה, איפה הוא? הלו? סליחה, רציתי גם לקחת מכם איזה, זה מתאים לי, כי אין לי מספיק אוכל בבית במיינקראפט. הלכתי לסידורים, סתם. אוקיי. ישפול לבצע ההוא ולא לאבד את הדברים. מר נאווה יעשו לי. גם זה ניקח מרה. אוקיי, סליחה. אם אתם צריכים את זה, אז בפרק הבא, בסרטון הבא, אפילו זה פרקים הבאים, ניקח את זה. אתם פשוט וילג'רים מעצבנים, וילג'רים. אתם לא מביאים לי שום דבר. מלא! מפלטות! חייבים להכין אתכם. בואו נשניכם עליי עכשיו. בואו אליי, נראה אתכם. אם אתם מתקרבים עליי. נראה אותך הורג אותי. בואו נשאר, אתם שוברים לי את המגן כמו בפרק הקודם. אתה לא יכול לראות בי. יש מגן. ואני עליי עם בגדים. לג'רי. אף אחד לא יכול אליי, שמעת? ולג'רי. יופי. יאללה. אתה רואה, זה גם יכול להיות. ניקח גם קצת גם זה אין ברירה, אני חותכים. כי יש עליי בגדים, שריון, מדיימון, המרל, גולד, אייס. לא! היי! הורג אותי. פאק, איי. אוקיי, יאללה, הגיע הזמן לחזור הביתה. מלא, כולכם עליי. מלא. לא יודע מה לעשות. אוקיי, הפלגתי את הגשם. אז אני אחזור לכם שנייה. טוב חברים, חזרתי לכם. אז עכשיו אני הולך הביתה. אז אני נחזור אחרי הפסקת הפרסומות שלנו. חזרתי לכם חבר'ה. אז כולה עכשיו אנחנו רגע קטן נסכם את הסרטון. עכשיו זה הבית שלי. אז עכשיו סוסי היה איתי במסע. הנה חזרתי לכם. ניקח אותו חזרה הנה. בואו נחזיר אותו לחברה שלנו. זה גזען, מה זה? בטעות. אז טוב חברים, אז רציתי להגיד לכם שזה היה סרטון היום.
הייתי כאן וואי, לפחות נתראה בסרטון הבא, וזהו מספיק, יאללה ביי.